השכינה מביאה את הניץ החום. ומה הכי מסער מביא את השכינה? מחנה הקדוש, הקדושה. כתוב בזוהר פרשת שמות, אחד הדברים שהכי מסרקים שכינה בעם ישראל, זה מכשול ביסור דם. אומרים שם מפרשים, אומר שם בזוהר, כל מקום שאדם נכשל בזה, איפה שהוא הולך, מסלק את השכינה. בארץ ישראל יש רק שכינה גדולה, אבל אם אדם שלא שומר את זה, איפה שהוא הולך, השכינה בורחת במורה עצמה. מפרשים אפילו בבית הכנסת, זה היה לו מסלק את השכינה במורה עצמה. כמה שיותר שמירת דעת המשפחה, כל ההנחות היטב היטב. זה צריך בעין שאת צריכה ללכת למקווה מתי שצריכה, לא מספיק סתם לשמור, לא הולכים למקווה מתי שצריך, אז עדיין האישור ניסן, אני לא איסור נשאר כל חומתו. ללמוד את ההלכות, לשלם את ההלכות, כל אחד ידע, אם שכנע משפחה אחת לשמור את דעת המשפחה, הצעת את החיילים מהרג, הצעת את האסון מהאסונות, הצעת את האזרחים להתפגע מטילים, זה פסוקים מפורשים כמו שאמרנו, בשיעור אחד יכול לפתוח, חומש דברים, פרשת כי תצא, פרק מפגים את פסוקים י' ות' ו', כי תצא מחנה על אויביך, ונשמרת מכל דבר רע, כי אדוני אלוהיך, התהלך בקרב מחניך, להצילך ולתת אויביך לפניך, והיה מחניך הקדוש, לא יראה בך עריבת דבר, ושב מאחריך, אומרת לנו התורה, איך מנצחים במלחמה? השראת שכינה, השראת שכינה מביאה את הניצחון, ומה הכי מסער מביא את השכינה? מחנך הקדוש, הקדושה, ההתרחקות מפריצות, ושמירת המשפחה, זה הכי מביא שכינה על עם ישראל.